היי, אני לינה קריימר ואני מטפלת מוסמכת ברפואה סינית. אני כבר רוצה לומר שבסוף הסרטון מחכה לך הפתעה ממני, מתכון למסכת פנים טבעית, שהיא גם המסכה שאני הכי אוהבת. אני מטפלת בדיקור קוסמטי, ובנוסף אני עוזרת לנשים שחוות את תופעות הלוואי שקשורות לגיל המעבר. הדיקור הקוסמטי הוא פתרון טבעי להצהרת עור הפנים, בלי ניתוחים, בלי חומרים כימיים, בקיצור משהו מוכר היום כאנטי-אייג'ינג. בטיפול אני משתמשת בחומרים טבעיים בלבד, ומטפלת בכל הבעיות בהן מטפלת הקוסמטיקה התעשייתית, רק בדרך עדינה, טבעית ובלי תופעות לוואי. למשל, החזרת החיוניות לפנים, טיפול בכתמים, באדמומיות בעור, עיגולים ונפיחות מתחת לעיניים, וכמובן טשטוש עד העלמת קמטים. וחוץ מזה יש גם בונוס, תהליך של איזון בגוף ובנפש. וזה בגלל שבתהליך הדיקור הקוסמטי דוקרים גם נקודות בגוף. בתחילת כל מפגש יש תשאול, איך עבר עלייך השבוע, אם היו בעיות מסוימות, איך את מרגישה, האם היו איזשהם תחושות אחרי הטיפול הקודם, אם יש משהו ספציפי שאת רוצה למקד בו את הטיפול. בטיפול הראשון ישנו שאלון נרחב, שבו אנחנו עוברות על כל המערכות בגוף, היסטוריה רפואית, משפחתית, תזונה, הרגלים, מצב נפשי ועוד. ומתוך ניתוח התשאול וסימני הדופק והלשון שלך, אני בונה מערך טיפולי שתומך בתהליך האיזון של הדיקור הקוסמטי, ובכך מאפשר גם פעמים רבות שיפור באורח החיים שלך. השלב הראשון של הטיפול הוא מגבת חמה עם מיצוי של צמחי מרפא סינים שאני מניחה על הפנים שלך. שלב זה מאוד מכניס אותך לתוך התהליך הטיפולי, מאוד מרגיע, פותח נגבוביות ומזרים דם לפנים. השלב הבא בטיפול זה פילינג או מסכה לפנים. אני משתמשת בטיפול במוצרים טבעיים בלבד. השלב הזה עוזר לנקות את עור הפנים שלך ופותח נגבוביות. עיסוי פנים, שלב מאוד כיפי. אני עושה עיסוי על נקודות ספציפיות וגם עיסוי כללי. זה ממריץ את זרימת הדם לפנים, משחרר לחצים ומרפא שרירים. עיסוי עם גואשה. גואשה היא אבן ג'ייד סינית, שאיתה אני עוברת על כל הקמטים בפנים. טובה מאוד לפתיחת הקמטים וגם מוציאה רעלים החוצה. השלב הבא הוא דיקור גוף, בהתאם לדופק ולתשאול שנערך בתחילת המפגש. דיקור בנקודות ספציפיות בפנים ודיקור בתוך הקמטים. בשלב הבא אני משתמשת במכשיר האלקטרו. זה מכשיר שנותן פולסים חשמליים עדינים שעוזרים לשטח את הקמטים בפנים. אחרי שימוש במכשיר האלקטרו, אני מורחת על הפנים קרם לחוט, ואז עוברת על הפנים בעזרת הבלה באצ'י, שהיא כוס רוח המותאמת לאזור הפנים ועוזרת להמרצת הדם באזור ולהעלמת הקמטים. הטיפול לוקח בערך שעה וחצי, ובסופו את מרגישה בעננים. אז הנה המתכון שהבטחתי למסכת הפנים האהובה עליי. היא קלה מאוד להכנה, עשויה ממצרכים שיש בכל בית, והיא גם נותנת רכות והזנה לאור יבש. מה שאת צריכה זה כף דבש אחת, 2 כפות קוואקר גרוז דק וחצי כוס יוגורט עזים או כבשים. מערבבת את הכל בקערה ומורחת על הפנים. ככה זה נשאר 10 דקות, רבע שעה, ואז להוריד, עדיף עם מים קרים. אפשר לחזור על זה פעמיים בשבוע, וכבר אחרי פעם אחת תרגישי את ההבדל. אז אם החלטת שהגיע הזמן להשקיע בעצמך, לשפר את מראה עור הפנים, להוריד ממנו כמה שנים, לקבל עור קורן, מלא בחיוניות, כל מה שאת צריכה לעשות זה להרים טלפון. שיחת ייעוץ ראשונית עליי.